אתם לא צריכים לעמוד במקום אחד, אפשר להסתובב ולראות. כן, בנות צריכות עזרה? איפה אתה הולך לאחרים? לכיוון ההוא, פה יהיה מסך, כאן יהיה מסך, אבל קודם אנחנו נעשה את הטקס והכל, כי זה הולך להסתיר את זה. I don't believe it. הוא גם פועל? רגע. תנסה. זה במיוחד הכינו לזאב, נכון? במיוחד לך. למה? כי הוא אוכל דגים, מעולם הוא לא אכל דג. הוא גם לא יאכל היום כנראה. גם לא גפית? תכניס אותו הביתה. תודה רבה, מה שלומך? אל תעברי. כולם יראו אותך. לגאות בספל, בית הקפה לשותי הכפר. אנחנו בגאות בספל. אנחנו בגאות בספל. סליחה, גם אתה רואה אותי? שוטי גם רואה אותי? יוסי, הבונוס החיובי, יוסי. כל הבית עומד עליו. וחלק מקיפו. מה, אתם ילדים קטנים? שבת שלום, חג חנוכה שמח ומזל טוב לכל האנשים היקרים והאהובים שהתקבצו בבית קמחי למסיבת פרק ב'. הפעם, כפי שכבר יכולתם לראות, הרחבנו את המעגל וצירפנו אנשים יקרים נוספים. בתיה, איצ'ה ומירי רוזליס, ורותי ומשה גולדמן, ואנו מקדמים אותם בברכה ושמחים שהם כאן איתנו. בראבו! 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 ושנקה מחר! את לא סומכת? מכמה מחברינו נבצר להשתתף עמנו הפעם, יעל וטוביה, אהובקה ושמולי, גידי סיוון וננסי, ומי עוד שכחתי? וגידי שני. היה כדאי לא לבוא, מזכירים את השם. כל אחד וסיבותיו המוצדקות עמו, מכאן שלוחה גם להם ברכתנו. ולפני כל דבר אחר, ברצוני להודות בשם כולנו, לנעמי ויוסי, אשר פתחו בפנינו את ביתם ואפשרו את קיומו של פרק ב', אליו השתוקק כל מי שחווה את פרק א'. תודה רבה לכם יקירינו. הזיכרונות מפרק א' ילוו גם את הערב הזה, כאשר בהמשך נקרין קטעים שצולמו במצלמת הוידאו של זאביק, מאותו ערב קסום של ה-24 ביוני 2005.
תוכנית הערב כוללת הדלקת נר שישי של חנוכה, שירים שאהבנו בליווי שולה האקורדיוניסטי ופזמונים מעברנו המשותף, צילום קבוצתי לתמונת מחזור. מה אומר לך הקול הבא? בדיקת חושים, כדי לראות שעוד לא קרה שום דבר. קרה. ממתי? קטעים מן הסרט שצולם במסיבה בהפקתו של זאביק, ריקודי שנות ה-60, מעגל מספרים ושבט אחים גם יחד. ולפני שנתחיל בתוכנית הקדושה, ברצוני להעלות על נס את האנשים והאירועים הבאים. לשוקי, תרצה ורותי גולדמן, מזל טוב לימי ההולדת החלים בימים אלה ממש. לתרצה, מזל טוב נוסף להולדת הנכד הראשון. אמא אחרת. יש לה נכד. אילנה מקופחת. אני מרגישה. לא, אבל אני נראית, אילנה, שום דבר לא השתנה מימי עלייה. זה רק מתי זה? מתי זה? לאילנה, להולדת הנכד, ואימונים, הכל כתוב. להדסה ובני, שיובילו את מוקי לחופה בחודש פברואר הקרוב. לנעמי ויוסי, שיסיעו את יעל בקיץ הקרוב. ליוסי, שזכה אתמול במגן השר לאיכות הסביבה על פועלו בנושא שמירת הטבע והנוף. זהו ברכות ענק. וזאת עליכם לדעת עוד על יוסי. עליכם לדעת עוד על יוסי. יוסי מתחיל מחרתיים גם דרך חדשה. כי מסתבר שיש חיים גם אחרי הדסה. וכולנו מאחלים לו שסוף סוף יהפוך את כתיבתו יוצאת הדופן בחוכמתה והאינטליגנציה שלו וההומור שלה לקרדום לחפור בו, למצוא סיפוק ופרנסה וכן בחסד מלפני אלוקים ואדם. לרותי שיוצאת ביום ראשון לדרך חדשה. ואחרונה חביבה ויקרה לחברת הכנסת שלנו אראלה על פועלה האיכותי והמבורך בבית המחוקקים, ומי שמכיר אותך יודע שטוב וחשוב שתמשיכי לפעול בו גם בקדנציה הבאה. חבל כי מישהו שיש לו הקשרים המתאימים בדיוק לעניין הזה והיה יכול לעזור שזה יקרה, הבריז ברגע האחרון וחבל. אבל אנחנו בטוחים שעוד נשמע עלייך רבות. בהצלחה רבה לך. אז שיהיה לכולנו בכיף, ואנחנו מתחילים עכשיו בספירה לאחור לקראת פרק ג' 1020, 1019, ומכאן טקס הדלקת נר שישי של חנוכה, ולצורך כך ברצוני להזמין את אלן, הציוני האחרון, ששני צאצאיו מגשימים את הציונות הלכה למעשה, להצטרף אליי בהדלקת הנר.
לא הספקנו לשיר, וכשנזכרנו בדברים האלה, זה היה כבר 3 לפנות בוקר. בלילה בארי, בסדר, אמרו שאי אפשר. אז עכשיו אנחנו נעשה למרות האור מפריע.
דוד שלי היה שוטר, והיו כמה שנים שהוא היה מוצב בצפת. אני זוכר את זה בתור ילד, איפה שניהם. ונקום חגג, אשתו חגגה 93. ורק אבא שלי הילד, מה נשמע? זהו, נכנסתי לשם.
נהיה כולנו חלוצים. עכשיו עם הבא, עכשיו החלוצים, את חלוצה ניתן. אבל אין חלוץ. רגע, בואו ידיים מאחורה, הבנים מתקרבים לבנות מאחורה, והבנות אחרי זה לבנות מאחורה. שלום על ישראל. דו בנים נכנס ואחרי זה יוצאים בבנים ואחרי זה מתחלפים הבנים בן 3.5 חודשים כבר. זה היום הכרטיס לחודש שלי. מי זה? גם זה נכנס לאירוע. הוא לא ידע. אני דרתי להכיר את עוד את זה. אמרתי לו, תשאיל את תלוש הסמולנות שלך או התלוש. לא, יוסי לא ידע. שזה יש דוקטור, אני לא יודעת שהאדבוקט זה... זה בשיטה האמריקאית, עם הרבה תשובות נכונות. אנחנו נתרכז בבדיקות ראייה ואחרי בדיקות ראייה מיכאל. תגעת, מה אתה רוצה ממנו חושב? אנחנו נקבל למסיבות שלנו רק מי שעבר את הבדיקות, שיהיה ברור. מבטיח. שים את היד על עין שמאל. יד הבריאות. איזה שפה זאת? נראה לי שאני מכיר, כן. יוסי, מה אתה עושה שזה לא בדיקת אוזניים? אני רק לא רואה את המקל שלך, את האותיות אני רואה. אני רואה אותך מחזיק יד ככה, אני לא מבין מה זה אומר. אותי אתה רואה? כן. את הקיר אתה רואה? לא שומעים! אתה רואה? רואה. עברת. אדם פוקשיניאנו. היא עובדת ליד חיי, לא יודעים, אני מפוקשיניאנו. אחד בא לרופא עיניים ואמר לו, דוקטור, אני לא רואה טוב. הוא אומר, בוא תיגש איתי רגע לחלון. הוא אומר, תסתכל בחלון, מה אתה רואה שלנו מעלה? הוא אומר, אני רואה שמש. הוא אומר, כמה רחוק אתה עוד רוצה לראות? מה אמרת? הוא בא ללשכת גיוס ואמר לו הבוחן, אתה תחזור אחריי. הוא אמר לו, 47. הוא אמר 7. 38. 8. 29. 9. 60. 0. שרת שירות בעלי הצעת. תסלח לי, אתה מחכה לילד? הוא אומר, לא, אני סתם שמן. רחצת? מה אומר לך? רגע. נכון? מה זה קשור לצהריים? הוא צריך להקשיב. נכון? רבותיי, לא להתערב לסדרי הבדיקה. שמיעה ויזואלית.
of glow. זה היה כחול, נכון? במקרה של אזעקת אמת האדום מתפוצץ. חבר'ה, תנו לו להיבחן בשקט. לא שיניתי את הקול שלי, אבל בשנים 62-63 התחרנו תכופות. אוי, שלוימה. למה עשית כל כך קל? שלוימה מעיין. הם יספרו אחד על השני, אין בעיה. אבל שלמה מעיין הוא שכן שלי, 2 דירות מפה, ושלמה, פרופסור שלמה מעיין, הוא חוקר את נושא האיידס, מחלות זיהומיות בהדסה, ויש לו סיפורים מפה ועד הודעה חדשה, לא יספיקו לערב הזה, אבל הקטע הזה צריך להיות הקטע המשותף, אז אני יוצא מהתמונה. מה שרציתי לשאול את לא זה ככה שפר. לא, זה ממש צייתן. בשנת 62 עד 63 התחרנו תכופות במסלול 60 המטר. מעל 100 מטר, ומי תמיד ניצח? שלוימה. לא. דרור. תמיד דרור ניצח. דרור היה אצן בלתי רגיל. בלתי רגיל. רגע, למה צוחקים? אני לא מבין מה. לא יכול להיות אצן היום? מהמטבח זה! מהמטבח! נשים את אביגדור על הכיסא אחר. אחת מאוד נחמדה, שניסיתי ולא מצאתי אותה, שבו רואים אותך אכן מנצח. זהו. שלום חברות וחברים, ערב טוב וברוכים הבאים. גטמורגן. מיד נמשיך ובכוח לחגוג ולשמוח, אך לפני כן כמה ברורים. צריך לברר מיידית בבדיקה מעמיקה ויסודית איך מתחת לאף הוצא כאן מחטף ממש שערורייה עולמית. זה נכון שהיינו עסוקים ולהתפרנס ולגדל ילדים, אבל בינך וביני, אחד אחר השני, גנבו לנו את כל הדברים. מתי נעלם ולאן חביבנו מיכאל בן חנה? איפה משה חובב? מי אותו גנב? בקיצור, זה ממש בלגן. היכן המדור לחיפוש קרובים? צעדת 4 הימים. פרקי היום בתנ"ך. קופסת בסקוויטים מפח, שלא לדבר על חלב ובקבוקים. לאן נעלמה הסוסיתא? ומה עם הפלאפל ופיתה? הסיפולוקס והטריסול, מקלט הרדיו הגדול, במקום זה קיבלנו את ריטה? בגדים כבר לא קונים באטה, ועל איווניר כבר מזמן לא שמעת, ואפילו ולווטה שבקה חיים וכבר מתה, והמיקרוגל החליף את הפלטה. בקיצור, חברים יקרים, גנבו לנו חלק מהנעורים, ונשארו הזיכרונות, ואולי קצת תמונות, מזל שנשארנו צעירים. כנראה שלא נלך למשטרה, ולא נקים ועדת חקירה, כי צריך להשלים, זו דרכם של חיים, וחוץ מזה יש לנו ברירה. אז טוב שהפצוציק לא בא, ואפשר להמשיך במסיבה. אז שישאר רק בינינו, כי העלולים לא עלינו, לאן נדרוש ולהרים הגבה. בראבו! על הישגיות ומצליחנות ועולם החדר. מדי פעם יוצא לי להגיע למפגש של אנשים שהיו ביחד עם נתי בבית הספר או בצבא או בקבוצת תחום מלוכד אחר. במפגש כזה של אנשים בעלי רבדים היסטוריים משותפים, יוצא לי לשוחח כמעה עם חלקם, וקורא שנדמה ששביב, וטוב נאמר, חילופי מולקולות כלשהן, כימיה, לא?
אווריריות מתרחשים בינינו בקלילות ונותנים תחושה של עוד, של זרימה ותקווה לדיאלוגים נוספים בעתיד הקרוב או הרחוק. עם חלק אחר, כששבילי החדר מפגישים בינינו, בעיקר ליד דוכן האוכל, מתמצאת האינטראקציה בחיוכי נימוסים והחלפת כרטיסי ביקור ווקליים, פלוס נדרוש מחוייך לפרידה. אחרים שטעות ניווט כלשהי הביאה אותנו לכמעט נתיב התנגשות, מעקמים זווית פה מנית אל על, טובים קלות, ללא עניין, וחוזרים לחיטוט היסטורי ועכשווי עם פליטי להקות הגידול שלהם. נו טוב, תמיד אפשר לדחוף לפירות לביבה. אז מה שנותר לי לעשות זה להסתובב כה וכה, ואני מתחילה לחוש כמפקחת על קבוצות לימוד. נכון, הן לא קבוצות הלימוד שלי, אבל אם אני מפקחת זה בטח מבחוץ. ובכן, דעו שהדיונים העמוקים, המפורטים והחודרניים ביותר, הם דווקא בקבוצות שתדירות פגישותיהן נמוכה או בלתי קיימת. ואני מוכרחה לומר שכל מנהלת או מפקחת בית ספרית הייתה מאוד גאה ברמת המחקר, חודרנותו, ביטולי המחשבה והתקשורת הקבוצתית האינטנסיבית, ומנכסת כמובן כל אלה לבסיס הניתוחי ההיסטורי המצוין שנתן להם בית הספר, וזה הישג משמעותי אם תיקחו בחשבון שחלק מטובי מנתחי המידע במפגשים היו ממש גרועים בהיסטוריה. חינוך להישגים והצלחה. היום כמובן מי שיוציא מילים אלה מפיו, גם אם יהיה בלתי נראה למאזין, יקוטלג מיד כשייך לתקופה שבין טרומפלדור לשנות ה-60. היום אפילו מי שטייבו את קרקע גידולו במילים הנ"ל, אם הוא רוצה להתקדם לאיזה מקום, יטפס רק על סולם ההישגיות והמצליחנות, מושגים שניחוח הייטקי עולה מהם. ובשביל מי שגדל בשנים הרחוקות ההן, גם סולם זה חלק משלביו במצב מתקדם של אוסטאופורוזיס. הוא מתנודד, ואפילו לא ברור לאן מוביל הטיפוס, ומה זה נותן, ואם לא כדאי בכלל להישאר על קרקע מוכרת כלשהי. אז בעצם, אם לחזור אליי, גם כשאני מסתובבת רק בעולם החדר הזה, החיוך על פניי הוא לאו דווקא נכפה או מאולץ. דווקא מאוד נחמד לחוש את הכוח המחזק והמלכד ברגעים מסוימים, הוא משמש ממש כמו קבוצת תמיכה שבחבר'ה. אפילו אם זה לשעות אחדות, ואפילו אם אלה לא בדיוק החבר'ה ההיסטוריים שלי. ויותר מזה, אני רוצה לומר, אפילו אם כמה נשים מתלחשות, אולי עורכות מחקר השוואתי, תוך ספירת הקמטים שעל פניי, ומספר הקילוגרמים שנוספו לי לאחרונה, ממשיך להיות נחמד לי ולא אכפת לי. אחרי הכל, הם לא מהחבר'ה שגדלו ולמדו איתי בבית הספר. מה זה בגימטריה? חולה נסיעה. תבדקו. חולה נסיעה. הוא לא שמע, שמע, חולה נסיעה, בטח. יוסי ונעמי קמחי. חולי נסיעה. אדוני, זה מדע, אם זה לא... זהו, הממשלה. הדסה זוהר, שתשמעו מה זה בגימטריה, כולם ידעו שזה מדע מדויק. הדסה זוהר, בלי הפסקה. הדסה ובני זוהר. עם הפסקה. סטארט-אפ. אף אחד לא בודק אותו. יש לכם קלקולטור, אני עוצר, אחרי כל אייטם אני עוצר, תבדקו. אבל צריך אומץ למרות שם להגיד את זה. אני מבקש ממך. שב בשקט. אפילו הרמזים האלה זה לשון הרע, תיזהרו. איפה ברוך? דרור בוכמן. זה מעניין. הרבה רשים. שירה שירים. להיות מסע סביב העולם. בלתי נלאה. לא מחשב, בחיה. דרור ומרים מגל. הופה. דרור ומרים מגל, סיירת גולני.
העצר בסיירת היום קיבלת. ברוך נוימן. הנה ברוך, מאחורי העמוד. על יד המגפיים. ברוך נוימן, רק אהבה מביאה אהבה. בעצם אהבה זה ברוך וטובה נוימן, חינוך מעורב. זה מדעי פעם. אראלה גולן, על מה פולניה? מדע או לא מדע? מדע מדויק. מדע בדיוני. איפה הוא מדע? אודי בן חיים, אחלה בן אדם. אודי ונורית בן חיים, תחייכו אל העולם והוא יחייך אליכם. רבותיי, הסוד זה בעזרת האינטרנט. יש באינטרנט אתר. כל מספר יש לו את כל האפשרויות. רגע, אתה נותן ואתה מקבל את מצטרפים שמתאימים ל... רחמילביץ', שמן זית. טוב שמי שמן. אבל אנחנו מכירים את זה בתור בתיה מישורי. מה זה בתיה מישורי? מי שרואה כפרה עליו. דפנה פיסטון, איפה את? היא ישנה באיזשהו מקום. שומיינה כזאת. נשמה. זה מאוד מדויק. מדע מדויק. איפה זאב? זה שעובד כל הערב, וגם במסיבה הקודמת עבד כל הערב, ואני לא יודע אם הוא נהנה בכלל. הוא רק עובד. יש לנו מספיק בקופה בשביל... יש. אחרי שנשמע אותו אני יודע אם אני נהנה. זאב שגב אדיש. אתה מדויק בחוץ. ואפילו פרופטר היה אומר עליו. אתה מדויק. לעומת זאת זאב וטובה שגב צלילי המוזיקה. צלם. אתה מרוצה זה. טוביה צפיר. מאוד. חולה על כדורגל. טוביה ויעד צפיר, מושב ליצים. ואחרון חביב, נתן מאיר, איש תם. היות ויש פה דוברי אנגלית שרוצים גם ליהנות, אז הבאתי פה התכתבות של יוסי ושלי במייל באנגלית. לא נגענו. כבר מצחיק. טיפה ריקה, יוסי שלח לי מצגת של הצלת הרי ירושלים, והוא ביקש ממני להפיץ את זה למי שאני מכיר בחו"ל, עשיתי את זה, ואז הוא כותב לי, Dear Mr. Magal, thanks for distributing the presentation. You are entitled now to wear the medal Savior of the Jerusalem Hills. Please send me a check of 50 shekels for the gold. The medal will be mailed to you within a week from the time of getting the money. Warm regards, Yossi Kimchi, Chairman. ואז אני כותב לו, Dear Mr. Chairman, it is a great honor to our company that our president and PDG, Mr. Dror Magal, is entitled to wear your golden medal, and he will do it proudly. However,
due to the current shortage of cash, we prefer to pay by American Express credit card. Let us know if this is acceptable by you, and we will arrange payment immediately. With great honor, but also humbly, we will continue to raise the flag of the Savior of the Jerusalem Hills in our hands, heart, and soul. We remain Abu al-Izz Secretary. ועל זה אומר יוסי, Dear Mr. Abu al-Izz Secretary, thanks for your quick response. It is a very smart suggestion, but unfortunately we are not getting payments by credit cards. May you mail us a chicken instead? I hope it does not bother you too much. Have a smiling day. Yossi Kimchi, Chairman. ואז אני עונה לו, Dear Mr. Chairman, we cannot resist such a generous suggestion. Please prepare a memorandum stating that the chicken should be 100% alive and any future eggs it will lay will belong to us. With great pleasure doing business with you, we bow down to you, Abu al-Izz Secretary. ואז יוסי עונה, Dear Mr. Abu al-Izz Secretary, sorry, your suggestion is not acceptable. You are very tough, and we are considering to change the medal from gold to plastic. Take it or live without it. This is our last offer. The plastic medal will be painted in gold, and its balcony, which facing the sea, will have a solid railings and a sprinkler. We are prepared to give you a discount, which you will pay us in 5 equal parts, bearing interest of 4% per winter, not counting leap years and blue whales. Possible, Yossi Kimchi, former chairman. ואז אני עונה לו, okay, agreed, the truck is on its way. By the way, a leap year is considered leapt only when the blue whales cross it diagonally. Take care, former Abu al-Izz. ואז יוסי עונה, וזה האחרון, Dear Mr. Izz, former, the truck is not needed since train with 6 wagons are fairly enough. Correction, Blue Cross cannot whale a leap year diagonally, since the traffic light yellow, so lime gold color, is always off during harvest season. You may consider a pumpkin instead. I have been fired recently due to miscalculations. The 5 equal parts should bear just 3.5% interest. Only the 6th and the 11th parts will bear 4% in shadow. I am looking for a job now. Do you have any vacancy? Humbly, John Deere, former chairman. רגע, אז מתי יהיה משהו באנגלית? בואו נגיד סופי רגע, כן, ז'ורקינסי. יש פה כל כך מעט לא אורגינלי. כל הזמן אתם מזכירים לנו את הגיל שלא נהיה רציניים. אבל זה בטל.
זה לא בטל. ה-80 הראשונות עוברות קשה, אחר כך זה הולך כאן. זה בטל ב-60, אבל ה-60 לא בטל. מה עוד? חבקי אותי. וזהו, לפני שנפתח. זה גם היה בקפיטל, נכון? בסדר? רוב אתה יושב? בבקשה. הרגע הגדול של הערב. תעצור רגע, אני אבוא. אתם לא תאמינו מה הכנו בשבילכם. נתי, ממך הייתי מצפה שתגיד החינון. לשבת. בבקשה. גברת גולן, אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה. זה עבר בקריאה ראשונה. אלה מכם שזכו לכך, ויש כאן רשימה שמית מאוד מודקת ומבוקרת, יקבלו DVD של אצלנו הגיל בטל ב-60, יחד עם תעודת אחריות. לא שמעת את תמורת תשלום? והיום בעידן השקיפות והפיקוח הסטטוטורי ההדוק, אני אקרא את התוכן שלה כדי למנוע אי הבנות. ולזות שפתיים. ולזות שפתיים. תעודת אחריות. מארז זה מכיל 2 תקליטורי מזכרת מן המסיבה הבלתי נשכחת שנערכה ב-24/6/05 לרגל מלאת 60 שנה לבני החבורה התל אביבית שפעלה סביב המרכז המיתולוגי ברחוב ויצמן 126. תקליטור 1, תיעוד המסיבה ווידאו בהפקת זאביק שגב, צילום, עריכה ושכפול התקליטורים. תקליטור 2, לקט תמונות, מצגת בטל ב-60 וטקסטים נבחרים, דברי פתיחה של הדסה זוהר, אברמסון ויוסי קמחי, תמליל מצד הקריירות, ההודעות שכתבו למסיבה ועוד. התקליטורים יוצאים לאוויר העולם באשמת מצלמת הוידאו של זאביק שגב, האופטמן, המצלמות הדיגיטליות של דרור מגל, בוכמן, ליאורה פיקובסקי, ז'רדינובסקי. בגימטריה, רגע, מה זה יוצא בגימטריה? בגימטריה זה יוצא, אם פרדסים עוד משגעים אותך בריח. אם פרדסים עוד משגעים אותך בריח, דינג דונג. המחשבים של זאביק ויוסי, צריבת התודעה, מגד, תיבת דור 1137 לתחתית ו-49110, הסטודיו של דרור, צוב המארזים. דובת ותרומות. דפנה פנסון, ויצמן 123. מסי, אני התפטרתי מתפקיד הגזברית. אנחנו מכיר לדוח של הביקורת הפנימית. אנחנו לקבל את ההתפטרות שלה. מילות התקווה של ברוך נוימן, מחבר הבית האחרון של משרד הקריירות, יהיו נר שמיני לרגלי החבורה שתפעל יחד על מנת לממשם ככתבן וכלשונן, שנזכה לשיר ביחד גם בגיל 70. והכי חשוב, מי שמסתמך על תעודת אחריתו שם כספו על קרן הצבי ובטל ב-60 וכל המוסיף גורע. חנוכת תשס"ו 30/12/05. והתמונה האחורית. לתמונת השער מגיע קרדיט למצלמה של משפחת מגל. זו הפקה. אני חושב שזו מרים צילמה את זה, נכון מרים? את הדסה עם הגביע. אז הקרדיט למרים, והתמונה הזאת של מצד הקריירות, אז הקרדיט הוא לאלן.
כן. הוא תפס את זה מזווית שבאמת רואים את כולם, ולכן זאת הייתה הבחירה. היו הרבה תמונות יפות אחרות שתמצאו אותן בתקליטורים. לזאבי כבר נתנו את הקרדיט, ולברוך, אולי אני בהזדמנות הזאת, לפני שנתי מקריא את השמות, אני מוכרח להוסיף פן אישי שלי. ולא אמרנו את זה במסיבה, ואני ממש אחר כך חיכיתי על חטא. השורות שכתובות פה זה באמת שורות שברוך הוסיף כבית שמיני למצעד הקריירות. אני חיברתי במקור רק 7 בתים. והיינו בחזרה אצל הדסה והבנו את זה, וזה נראה נחמד, והכל היה בסדר, ונפרדנו כידידים כדי לעשות אולי חזרון לפני המסיבה, ויוצאים לדרך. ולמחרת אני מקבל טלפון מברוך, וברוך אומר לי, יוסי, זה לא בסדר. אז אני אומר, סליחה, ברוך, מה לא בסדר? הוא אומר לי, אתה כתבת את השיר, את המתאים, ואתה ביימת את זה, ואתה נשאר בחוץ. אז אני חושב שזה לא בסדר, וצריך להיות בית שמיני. אז אמרתי לו, הוא אומר לי, אל תדאג, הכל בטלפון. אני כבר כתבתי את הבית השמיני. וזה לא רק שיש את החרוזים ויש את המילים, אתה גם תעשה כניסה מיוחדת, אתה לא תעמוד עם כולם, אתה תיכנס אחרי שכולם נראים לשיר. אז את ההסבר הזה באמת הרגשתי שאני חייב אותו, והרבה תודה לברוך. מה אני אגיד לכם, מאז הנושא השמיני לא הייתי במתח כזה. עכשיו להקראת השמות, וכל אחד ייגש, וכמובן יש לנו מר שמלווה אותנו, כל אחד ניגש אישית לקבל את החברה רותי אדר. ברוך כותב עוד בית. זה ביקשה. זה מצלם לפה. אני
לדבר שם, אני מבקש. אדוני, אני מבקש, לא לדבר. של חג, ובזה היום מנהג לברך את הדודים, החברות והחברים, שברוב עמל ויגע הביאונו עד הרגע, וברוב צניעות אגיד, ירבו כמונו בעתיד. עכשיו, אנחנו בסך הכל מאדם. יש מישהו... רבותיי, הקשבה, ברוך, זה נורא חשוב עכשיו, ברוך. אני יודע שהשיר שלך חשוב. יש מישהו שהיה במסיבה ולא קיבל, ועוד יותר חשוב, יש מישהו שלא היה במסיבה וכן קיבל. יש כאלה שאנחנו נשלח להם כמובן, אלה שלא הגיעו. כן, אבל יש כאלה שלא היו במסיבה ולא קיבלו. לא היו במסיבה בגללי, כי שכחתי. לא. יש כאלה שלא היו במסיבה ולא קיבלו. בסדר. הם יבנו בסטימצקי. אנחנו יודעים יש למוצר הזה ביקוש, ואנחנו רק לפני שבוע ניסחנו את הטיוטה עם סטימצקי, וזה תהיה הפצה ארצית, ותשימו אותה גם לבכם, אין בעיה. אני מבקשת בסנטר, בערימות, ככה שזה יהיה. שהוויקטור רצה לשיר סולו. אני רוצה. רגע. הוא ישיר לנו. יש פה סולו. פשוט ועדין וקולו כמו קול של הלב. את שכשוך הפלגים
יוסי, זה מחרוזת כזאת או שזה סתם סמל?